דישראל עיקרון אדם, תחזי בו ראה, כתיב בישמעאל, כתוב בו בישמעאל, והוא יהיה פרא אדם. פרא אדם ולא אדם, פרא אדם משום דהתגזר, ושרותא דאדם הרבה. דכתיב בישמעאל בנו, בן 13 שנה, בהימולו את בשר עורלתו, כיוון דהתגזר על בהי שרותא. דעיקר עיקרון, עד ההוא דאמר, הוא זה שאמר, והוא יהיה פרא אדם, ולא אדם. ידו וחול, ידו וחול ודאי, ולא יתיר, משום דלה קביל פיקודי אורייתא. שרותא הרבה בגין דעית גזר, ולה השתלים בפיקוד דאורייתא, אבל זר עד ישראל דהשתלים ובחולה, עיקרון אדם ממש. הוא כותיב כחלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו. עוד תף זין הסולם, וזר עד ישראל עיקרון, וזר ישראל יקראים אדם. בואו ראה, כתוב בו בישמעאל, והוא יהיה פרא אדם. פרא אדם ולא אדם. פרא אדם נקרא משום שנימול, והתחלה של אדם. שרותא, מה שהוא אומר למעלה בארמית, שרותא, הכוונה ישר, התחלה. כן. והתחלה של אדם הייתה בו, שכתוב, וישמעאל בנו, בן 13 שנה, בימולו בשר עורלתו. כיוון שנימול נכנס בהתחלה זו שנקרא קול, שהוא יסוד, זה שכתוב והוא יהיה פרא אדם ולא אדם. ידו בקול. עכשיו, מה הפרש של קול ובקול? איזה הפרש יש פה? את רואה את שתי המילים המודגשות? כן. מה ההפרש בין הקול לבין אחת לשנייה? הבית, נכון. קול בגימטריה 50, ופה 52. נכון. 52 בגימטריה זה שם בן. שם בן הוא במלכות, זאת אומרת, ההוויה, שם ההוויה במילוי ההין, במילוי עוד ה', נקרא בן. והוא גם בגימטריה בהמה. ברור הקשר או לחזור עליו? לא, לא ברור. מה לא ברור? איך הגעת? מההתחלה. אומר כאן הזוהר, כיוון שנימול נכנס בהתחלה זו שנקרא קול. מי שנימול, כן? היסוד, כבר היסוד נקרא גם קול. אז אומר הזוהר, כיוון שנימול, כן? כן. נכנס בהתחלה זו שנקרא קול, שהוא יסוד. זה שאמר והוא יהיה פרא אדם, ולא אדם. ידו בקול, המשך הפסוק, ויד קול בו. עכשיו, היות שבעל הסולם ידגיש כאן את שתי המילים הללו, בצבע חזק, מודגש, אנחנו שואלים מה ההפרש שבין קול לבקול, נכון? כן. אמרנו שקול גימטריה 50, כן? כן. הוא שער הבינה שהוא 50, אבל בכל השיעור של הגימטריה שלו הוא 52, נכון? כן. עכשיו, באילו עוד צורות ניתן לכתוב את ה-52, את הערך ה-52? ניתן לכתוב אותו באופן בן, אותיות בן או בן, ככה אומרים בן. למה? בית 2 מול 50 בן. עכשיו, את זוכרת שיש לנו את שם ההוויה פשוט, י' ק' ו' ק', נכון? כן. אנחנו מכירים אותו יותר בנוסח של שם ההוויה במילוי אלפי, במילוי האות א', כמו שלמדנו בפתח אליהו, נכון? כן. אז כשאנחנו כותבים את שם ההוויה במילוי אות א', אנחנו מקבלים גימטריה של 45, נכון? כן. אני מזכירה משהו שלמדנו כדי לעבור לדבר כן, החדש. כן, כן. Okay? עכשיו, יש עוד אפשרות לכתוב את שם ההוויה ממולה באות ה'. כשכותבים את שם ההוויה ממולה באות ה',
אנחנו מקבלים ערך שנקרא בן, 52. להראות את זה בדוגמה כתובה, או שזה נתפס? לא, זה נתפס בסדר. בסדר. שם הוויה במילויהין הוא בן. כן. 52. עכשיו, קחי את המילה בהמה, כן? נעשה לה גימטריה, נעלה אותה בערך גימטרי, גם נקבל 52. נכון? כבהמה נדמו, כן. מה את אומרת? כבהמה נדמו. כן. עכשיו, ידו בכל, בכל ודאי ולא יותר. מה זה ולא יותר? יש אדם ובהמה תושיע השם. כן. נכון? עכשיו הוא אומר פה, ידו בכל, בכל ודאי ולא יותר. למה הוא מתכוון יותר? מה יותר מן הבהמה? אדם. אדם, המותר אדם מן הבהמה, עין, נכון? נכון. אז כבר נידון, כן, בזה שהוא בכל, ידו בכל, הוא יישאר במדרגת בהמה, נכון? ברור זה הקשר? כן. אם לא, אז אני אחזור שוב, לא, תשאלי. לא, בואו, תשאר, עכשיו אני אשאל את השאלה אחרת. כן. אגב, כלב, כלב, בגימטריה, בן. בכל כלב, כן? בכל כלב. אוקיי. בואי נמשיך, כן. לא, עכשיו רגע שנייה. עכשיו, שבכל, בכל, ובוודאי ולא יותר. אוקיי, עכשיו אני שואלת שאלה אחרת. בהמה. אבל אנחנו שופטים אותה, מברכים, אז עולה ניצוצות, כאילו מעלים את הניצוצות שלה. אז זה ודאי ולא יותר. לא שמעתי, עוד הפעם? נשמה, כאילו, בהמה. בהמה שמובאת לשחיטה, כן? שחיטה, ומגיעה לשלחת שלנו, ואנחנו מברכים עליה, ואז אם יש בה ניצוצות, אנחנו בעצם הברכה מעלים את הניצוצות. אז איך זה לא? איך זה מתקשר לוודאי ולא יותר? את מדברת עכשיו על הגשמי. למה גשמי? בשר שבן אדם אוכל. בסדר, אבל יש בו ניצוצות. אז רגע, את מדברת על המילה בהמה כבהמה, כפרה, נכון? כן. פה מדברים על המלכות. אוקיי. כן, על הספירה. כן. נראית להרבה. זה בסדר, זה בסדר שאת הולכת לבהמה ואת אומרת בהמה שכן, ומעלים, זה נכון, כי מבחינת כל העניין של האכילה זה העלאת וברור ניצוצות, זה נכון. כן. זאת אומרת, על ידי מי... לא, כי פה הוא כותב ודאי ולא יותר, בכל וכל, ודאי ולא יותר. נכון. ולמה הוא אומר ולא יותר? מה התירוץ פה בזוהר? מישהו? אני חושב שהוא לא יכול להיות אדם. כן, אבל מה אומר פה? תמשיכי. תקרוא את השורה בכל. תקרא את השורה ב... מה, הפסוק שלא קיבל מצוות... מצוות התורה. כן. ההתחלה הייתה בו, שירות הזה התחלה, הייתה בו משום שנימול, כן? כן. אבל לא נשלם במצוות התורה. כן. זאת אומרת, הוא עשה סור מרע, זה הנימול, אבל... הוא לא נשלם במצוות התורה שהוא בחינת עשה טוב. כן, הוא לא עשה טוב. אבל בסדר, זה כן, נכון. מה השאלה? לא, זה נכון. בגלל זה גם יהודי שאפילו רק נימול ולא עושה תורה ומצוות, לא מקיים תורה ומצוות, הוא נקרא בעינה. אפילו שהוא נזרע יהודי. ביידיש היו אומרים על מישהו שהוא לא, כן, לא עומד תורה, היו אומרים בהימה. למה? גם היום אומרים את זה ככה. ככה? זאת אומרת שאין הפרש, כאילו מה שנקרא פה ולא יותר, אין הפרש. הבהמה אוכלת, אתה אוכל, אתה... כן, מתרבה, אדם מתרבה. אז מה ההפרש? התורה ומצוות רק. רק התורה ומצוות זה ההפרש. נכון. מי שמקיים תורה ומצוות, הוא נקרא יהיו... כן, אדם. מתקרב, בוא נגיד לפחות מתקרב. מתרחק מהבהמיות, מתקרב למשהו קצת יותר גבוה. בסדר, החולים במדרגות. כן, כן. זה באמת גם 5 כאלה. כן. לא פשוט. בכלל לא.
אבל זרע ישראל שנשלמו בכל, עכשיו הוא משתמש במילה בכל בצורה אחרת, אבל שימי לב שלא מודגשת, כי כאן המילה בכל היא שימושית, שמה היא לשון זוהר, הוא הדגיש את המילים שהשתמש בהם רבי שמעון. כאן הוא משתמש במילה בכל בתור מילה שימושית. כן, בתור שימושית. אבל תראו כן. את זה לפני המילה, שנשלמו בכל. נכון. שזה 125 מדרגות. נכון. נקראים אדם ממש בחתור, כי חלק השם אמו, יעקב, חבל, נחת. זה לא עושה לנו הנחות. כן, הנחות זה כי אדם רוצה הנחה כי הוא רוצה לנוח. כן, הנחה ממנוחה, כן. שניחו לו, אבל אלוהים, זאת אומרת, נמצא בתנועה מתמדת, הוא אין סוף, אז גם האדם צריך להיות במצב של אין סוף כל הזמן. כן. בגלל זה יש שינויים, אנשים בדרך כלל לא אוהבים שינויים. לא, גם אז... לא עושה הנחות, כאילו, אתה יודעת, הוא דקדק איתנו, לא... זה, הוא לא מניח לנו. זה לא ידעתי, כן ידעתי. כן. יש שאלות? לא. אפשר להמשיך לאות הבאה? כן, כן. אות תפחת הזוהר. אמר רבי יוסי, בגינדה כל פרצופים שרו, בר מפרצוף הדאדם. רבי יצחק אמר, קד התאבד, התחזה דגליפה גו גליפין דאשלמות. אמר רבי יהודה, היינו דאמרי אינשה, כתרוי זיקה, ותפסה שכיחי. כאן יש כבר לשון חדשה, שימי לב, כאן הדובר הוא לא רבי שמעון כמו באותיות הקודמות. כן. הדובר פה רבי יהודה. ויש כן, לשון, הלשון משתנה, הלשון הארמית משתנה יותר מוצפנת. בואי נראה לסולם. אמר רבי יוסי וכולי, משום זה כל צורת פנים מותר לעשות חוץ מפני אדם. רבי יצחק אמר, כשנעשה צורת אדם נראה שחקוק תוך החקיקות של השלמות, דהיינו שניכר בה שלמות מיוחדת. אמר רבי יהודה, היינו שאומרים אנשים כשרב עם הרוח נמצא בצורה, שבצורת אדם הנעשה ניכר כשרב עם הרוח שבו. זה מאמר קשה. שם רחם. זה מאמר מופד. בואי נקרא שוב את הסולם וננסה להבין אותו כמה שאפשר. אמר רבי יוסי, שוב יוסי, יוסף, יוסף צריך גם לשים לב למי הדובר. יוסף, יוסי, יוסף הוא יסוד, כנגד ספירת יסוד. יהודה, רבי יהודה שממשיך את דבריו, יהודה ספירת מלכות. אז כשנחבר את מה שאומר רבי יוסי למה שאומר רבי יהודה, יש לנו דבר שלם, אור וכלי. כן. ברור? כן. אמר רבי יוסי, משום זה כל צורת פנים מותר לעשות חוץ מפני אדם. ננסה להבין את זה. הרי מה אומר יחזקאל בחזון המרכבה שלו? כמה פנים יש הוא רואה? את זוכרת? לא, לא משנה, לא זוכר. יש פני נשר, אנחנו נזכיר. יש פני נשר, פני שור, כן? כן. נשר, שור, אריה ואדם. כן. פני אריה זה מצד החסד, פני שור מצד הגבורה, נשר זה קו צעי, ואדם הוא בא מלכות. נכון, יש דלת, יש דלת, כן? כן, כן. פנים כנגד דלת אותיות בשם הוויה, כשאדם זה כנגד המלכות. כן.
עכשיו, מה אומר רבי יוסי? משום זה, משום מה? משום זה, משום איזה טעם? הוא הרי עכשיו אומר, משום זה, נגיד נקרא לזה הנעלם, כל צורת פנים מותר לעשות חוץ מפני אדם. משום מה, רבי יוסי מתחיל את האמרה שלו, בגלל זה לא מותר לעשות, או אסור לעשות פני אדם. בגלל מה? מה היה באות הקודמת? מה אמרנו? באות הקודמת? כן, באות הקודמת. מה אמרנו? זה הרי קשור, הכל קשור. תראה, בכל, בכל, כן, בכל, כל. נכון. עכשיו, פרא אדם ולא יהיה אדם. פרא אדם, נכון. ומי נקראים אדם? ישמעאל נקרא אדם? לא, תורה מי שנקראים מצוות, תורה ומצוות. תורה ומצוות נקרא אדם, נכון. כן. נכון. אז עכשיו בואי ניקח את מה שאמרת. רק מי שנימול, יש לו, צריך לבוא, לעמוד בבית תנאים, נכון? א', נימול. כן. א', נימול, ומה התנאי השני? תורה. תורה. ומצוות. מי שעומד באלו נקרא אדם. כן. נכון? כן. עכשיו, משום זה, עכשיו בואו נעבור לאות הבאה. משום זה אומר רבי יוסי, אות תפחד. כן. כל צורת פנים מותר לעשות חוץ מפני אדם. עכשיו רגע, מה הוא מדבר על צורת, משום זה כל צורת פנים מותר לעשות, מה הכוונה פה צורת פנים מותר לעשות? מה הכוונה בצורת פנים? אנחנו מדברים על פרשת יתרו, בפרשת יתרו ניתנו 10 הדיברות, נכון? הדיברות, נכון, כן, נכון. כן. והדיבר אומר לא יהיה לך מה? לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. ומה זה הפנים של הפני, שמה זה כביכול הפנים, אנחנו אומרים במרכאות, כן? מה זה פני הקדוש ברוך הוא? פני? שכינה. נכון, במילים אחרות מתחיל באלף? לאלוהים. כי אין לו צורה, נכון? לאלוקים חס ושלום אין צורה, נכון? כן, אלוהים. אבל גימטריה. אלוהים. של רגע, גימטריה של אדם היא 45, נכון? כן. וגימטריה של שם הוויה במילוי אלפין גם 45, כמו שלמדנו בפתח אליהו. כן. וכשאומרים בעשרת הדיברות לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עם פניי, על פניי, זה שם הוויה במילוי אלפין, זה 45 שווה לגימטריה אדם, אז מה זה אומר? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, בסוגריים אדם. אדם. לכן אומר רבי יוסי, משום זה כל צורת פנים מותר לעשות חוץ מפני אדם. ברור זה? או עוד לא? לא, עוד לא. טוב, רק דקה. את יכולה בינתיים לפתוח את 10 הדיברות? שיהיה מול פנייך. כן, רגע. אני שנייה משתיקה את המיקרופון ואני אחזור עוד דקה, בסדר? דקה. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, אבל יש פה רק אחד, רגע, זה לא נמצא הכל. שנייה. פרק אב, נכון? יש פה פרק אב, כן. אז יש פה כמה, הגבלות. בוא נספור את הפסוק. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל בכל תמונה, 3, אשר בשמיים ממעל 4, ואשר בארץ מתחת 5, ואשר במים מתחת לארץ 6. Okay. כמובן יש שם לא תשתחווה להם, זה ממשיך ולא תעבדם, יש לנו 8. Okay. 8. טוב,
אז לא תעשה לך אלוהים אחרים על פניי. אמרנו, מה זה פניי? לאלוהים אין. כי קשה, זה מקרא קשה, נכון? מה זה פנים? לאלוהים אין פנים. עכשיו אמרנו, מה יכול להיות כביכול מוצא שאפשר להתייחס אליו? אנחנו חוזרים לפתח אליהו, נכון? ושם כתוב שהוויה במילוי אלפין 45, וגימטרי האדם 45, מכאן שיש שוויון בין שם הוויה לשם אדם, ולכן משום זה מותר כביכול כל הדלת בחינות האחרות, שלוש הבחינות האחרות, לעשות חוץ מאשר מה? בני אדם. אדם. מה זה סותר? את מה זה סותר? את עשרת הדיברות. את עשרת הדיברות. כן. המאמר של רבי יוסי נסמך על עשרת הדיברות. זאת אומרת, מותר לעשות כל מיני צורות פנים חוץ מאשר פני אדם. למה? כי זה בא לסתירה, זה סותר את עשרת הדיברות. כן, זה הדיבר השני. כן. כן. עכשיו, יש פה שלושה דוברים. מי שהיה נסתר לבלה זה רבי יצחק, יש פה עוד אחד. זה במאמר הקשה הזה. רבי יצחק אמר, כשנעשה, לא ברור, זה עבר או עתיד, בואו נחזור לארמית, אם זה עבר או עתיד, תפחת. קדיד עבד, זאת אומרת בעבר. קדיד בעבר, כן. כשנעשה צורת אדם, נראה שחקוק תוך חקיקות של השלמות. עכשיו, רבי יצחק מאוד עוזר להבין את דבריו של רבי יוסי. הוא אומר, כשנעשה צורת אדם, כשאלוהים עשה, כן, זה צורת אדם הראשון, נראה שחקוק תוך חקיקות של השלמות. זאת אומרת, אלוהים עשה אדם מה? שלם. אם הוא עשה שלם, זאת אומרת שאין בו חיסרון. לכן מותר לעשות כל צורת פנים מאשר צורת אדם. כי שלם אנחנו, בתור נבראים, לא יכולים לעשות. אז אל תנסו. הרי אומר בעל הסולם, כל מקום שכתוב אסור, ככה כותב בעל הסולם, כל מקום שכתוב אסור, הוא אומר פשוט אי אפשר. לא משום שאוי ובוי מה יקרה לך, כן? מה יעשו לך, ירדפו אחריך. לא. כל מקום שכתוב אסור, זאת אומרת אי אפשר. עכשיו, למה לא לעשות פני אדם? כי אי אפשר. אי אפשר להגיע למצב של שלמות. לא, הנברא לא יכול להגיע. נכון. דהיינו... אין צדק בעברה, זה לא יקטע. הנה, ולכן הוא משלים פה באותיות הדקות. דהיינו שניכר בה, בצורת האדם, כן? שלמות מיוחדת. אמר רבי יהודה, היינו שאומרים אנשים, כשרב עם הרוח נמצא בצורה. שבצורת אדם הנעשה, ניכר כשרב עם הרוח. עם הרוח שבו. ברוח שבו, תודה. פשוט בדיוק נכנסה לי מחשבה בראש. כשרב עם הרוח נמצא בצורה, עכשיו רבי יהודה עוד יותר מרחיב על רבי יצחק. ומה הוא אומר? היינו שאומרים אנשים, זה שאומרים אנשים, כשרב עם הרוח נמצא בצורה. זאת אומרת, האדם הראשון שיצר הקדוש ברוך הוא, מה הוא היה? עצם שלם ורוחני, רוחני, כשרב עם הרוח נמצא בצורה, הייתה לו צורה של רוחניות, שבצורת אדם הנעשה, ניכר כשרב עם הרוח שבו, הוא היה עליון, הוא היה רוחני. רוחני, הוא לא היה גן, ברור. לכן נאסר לנו, כאילו, אי אפשר לעשות פני אדם. למה? כי אין לו. אין לו צורה. האדם העליון הרוחני הוא יש לו צורה רוחנית וכל מה שאנחנו נעשה פה יהיה גשם. כן. אז אי אפשר לעשות משהו, אנחנו לא יכולים לעשות משהו רוחני, משום זה האיסור. כי אי אפשר. גם אנחנו לא יכולים. לא יכולים, אין טעם אפילו לנסות. אל תנסו אפילו. מדהים, מאמר יפהפה. את לא רואה את הצורה, לא רואים את הצורה של הרוחניות, היא לא ניכרת בעין, היא נסתרת בדיוק, אז איך יעשו בידיים? לא רואים. נכון, לכן זה אסור. נכון.
אות, כן. אז רגע, שהוא מתכוון לפסל בעשרת הדיברות. פסל זה פסולת. לא, שהוא מדבר, כאילו לא תעשה כל פסל וכל... בואי נחזור שנייה, בואי נקרא את ה... לא תעשה לך פסל וכל תמונה. רגע, שנייה, נחזור, אני רוצה לראות את הטקסט מול העיניים. פתחנו, רגע. עוד גימל. רגע, לא תעשה לך, כן. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל. להסביר את זה? את רוצה שאני אסביר את זה? לא, כאילו גם אומר גם בשמיים ממעל מבחינה רוחנית. נכון. אבל אומר, כאילו גם, ואשר בארץ מתחת וגם בתוך, כאילו אפילו גם בתוך המים, מתחת למים. ואשר במים מתחת לארץ. את אומרת ככה, במילים אחרות, בוא ננסה להבין מה שאת אומרת. את אומרת את האיסור לא לעשות לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל, את זה את מבינה. לא לעשות רוחניות מבודה ו... לא לעשות רוחניות, בדיוק. אחר כך את אומרת, גם זה מובן. ואשר בארץ, מתחת, גם את מבינה. מתחת? זאת אומרת, אם אתה קורא פחם ואתה מוצא יעלום בתוך האדמה, אל תגיד שהיעלום הזה זה אלוהים, כי הוא נמצא מתחת לארץ, כן? עכשיו את אומרת, מה זה ואשר במים מתחת לארץ? מה זה המקום הזה? בים. בים. עכשיו, מה אני יכולה לעשות בים? נגיד שאת צוללנית. או אשת מחקר ימי. כן, תת ימי. ואת צוללת ושולחת מצלמות לך. מצאת דף או בא לחיים אדירים שטרם נכתבו או סופר עליהם בכל מיני ספרים ביולוגיים או זואולוגיים, אז את אומרת, מצאתי איזה מפלצת תת-ימית 8 קילומטר בים יפן, שהוא הים הכי עמוק בעולם, יש לו מינוס 11 קילומטר מתחת לפני המים, ומצאתי משהו איום ונורא. וואו, זה אלוהים? לא, אבל אני לא מתכוונת שזה אלוהים. אבל יכול להיות מדענים, כן, שנכנסים למים ורואים עד היום חיה שלא זוהתה בספרי זואולוגיה. היא לא רשומה. אז יש להם כאילו ידיעה חדשה בזואולוגיה. אז הם ממש מתפלאים ונרעדים ונרעשים. אבל האם זה אלוהים? זה... לא, ברור שזה לא אלוהים. אז מה השאלה? אלוקים. אז מה השאלה? יש אנשים למשל שמפתחים הובי, כן? מפתחים הובי, okay. הם אוהבים פילים, כן? אז הם לא יכולים להכניס פיל הביתה, בכל זאת זה דבר גדול. אז יש להם מדפים שלמים של פילים, כן? נכון, פילים, כן, יש, פילים. יש אנשים שאוהבים בובות מכל העולם בתלבושת שווה. כל אחד ותחביביו. אחד אוסף פרגים, אחד אוסף דפים, זה הובי, זה תחביב. אוקיי, אבל איך אני מפה מגיעה לאלוקול, כאילו לשייך את זה לאלוקים? זה השאלה שלי. זאת אומרת, מסבירים לאנשים לא לעשות מכל התחביב הזה, מכל התחביבים האלה אלוקות. אוקיי, זה כאילו בקו לא להיות אובססיבי, לא, כן? לא לתת לזה להשתלט עליך, לתחום את זה. כי מאיפה זה בא? מאיפה זה? למה אנשים עושים? למה הבן אדם אוסף מלא פילים על המדפים שלו? הוא רוצה להחזיק אותם ביד. מה זה הרצון להחזיק? לקבל. אולי הוא היה פיל בגלגול שעבר. כן, כי יש כאלה, אני מכירה בן אדם שהוא אובססיבי לדברים, לא לפיל, אבל למשהו מיוחד. כאילו, מה? אז הוא אומר את זה. אני הייתי בגלגול שעבר. כן. בחיי שהוא אומר את זה. שזה מדהים. אז הוא אוסף משהו. מאיפה הוא הגיע לזה? אני לא יודעת, אבל לא משנה. אבל זהו, עכשיו זה מובן, למה כאילו, לא הבנתי למה, איך הוא הגיע, כאילו, מתח פסל, נותן מתחת למים, מתחת לארץ. הוא ממש נותן להם את כל הספרות, כן? את כל ה... כן, זה בדיוק, כן. יפה. כי את לא שמה לב לזה, כאילו, לא, שאת קוראה את זה, את לא... כן. בפשט את לא מגיע לזה. זה נכון. יפה מאוד. אז נמשיך עוד אחת, אפשר? טוב, כן, בואי, כן, כן, בטח.
תפתת. נפתח את הקובץ. אז רבי יהודה, עכשיו שוב, כאן יש שוב היפוך, יש פה סיפור, שוב חלק שונה של הזוהר, כבר לא שיחה אלא סיפור. בואו נראה מה משמעות הסיפור. רבי יהודה הווה אזיל מקפודקיה ללוד. רבי יהודה היה הולך מקפודקיה ללוד. למחמי לרבי שמעון, חמי חמה לראות. החמה מאירה, למחמי בארמית לראות. למחמי לרבי שמעון, דהווה תמן, שהיה שם. איפה היה רבי שמעון? באיזה מקום? מובין בקטורה, שוב. רגע, שוב נקרא, אני הרגבתי הרמי, אני עשיתי הכל, רגע, לאט לאט. רבי יהודה הווה אזיל מקפודקיה ללוד. רבי שמעון היה בלוד. יופי, היה בלוד, יופי. והווה רבי חזקיה אזל אימי, והיה רבי חזקיה הולך עמו. עם מי הוא היה הולך? עם רבי יהודה. אמר רבי יהודה לרבי חזקיה, התננן, זה שלמדנו, קמי רבי שמעון, לפני רבי שמעון, והוא יהיה פרא אדם. ודאי כך הוא. ודהו בררה דמילה, סופה דקרה דכתיב, ועל פני כל אחיו ישקור. מהו ועל פני כל אחיו ישקור? רבי יהודה הווה וכולי, רבי יהודה היה הולך מקפודקיה ללוד לראות את רבי שמעון שהיה שם, ורבי חזקיה היה הולך עמו. אמר רבי יהודה לרבי חזקיה, זה שלמדנו לפני רבי שמעון, והוא יהיה פרא אדם. מי זה הזה? זה שלמדנו לפני רבי שמעון, כן, והוא יהיה פרא אדם, כנראה הפסוק, כנראה בינתיים נגיד שזה אותו פסוק שמדובר בישמעאל, ודאי okay. כך, וזה ברורו של הדבר, אבל כך אומר הרבי, סוף הכתוב שכתוב, ועל פני כל אחיו ישכון. מהו ועל פני כל אחיו ישכון? מה הקושייה? שמעלה רבי יהודה. בואי נקרא שוב את הפסוק מבראשית על ישמעאל. בראשית? שנייה, נמצא אותו. בראשית י"ח. זה המילה, זה מילת, אולי קצת לפני, רגע. אולי קצת לפנה. בראשית את זין. בראשית את זין י"ב. הוא נפתח. בראשית את זין. נמצא לפנייך. ותומר שרי. אני בראשית את זין, אמרת, נכון? פסוק ב'? רק רגע. ותומר שרי אל אברהם. לא, זה לא יכול להיות. לא, לא, זה פסוק י' ב', בפרק ת' זין, פסוק י' ב'. אה, י' ב'. רגע, הנה. והוא היה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. ועל כל פני אחיו ישכון. נכון. עכשיו, מה מקשה פה רבי יהודה? הם הולכים מקפודקיה ללוד. בואו נחזור שוב לזוהר ונראה מה פירוש המסע הזה של ללכת מקפודקיה ללוד. קפודקיה זה לא רק שם של מקום, זה ללוד. גם, כן? מקפוד, קפוד ראש, כן? אני חושבת שפה זה, הם הולכים עם מדרגה של ראש ללוד. לוד
מסוג לשון לידה. זאת אומרת, יש פה, הם לפני... אז כמו ברבר לפני לידה. בדיוק, הם הולכים פה למדרגה חל... נכון, נכון. עכשיו, מי נמצא שם בלוד? רבי שמעון. כן, הוא המיילד של המדרגה החדשה, לכן הוא נמצא בלוד. תפקיד מיילד? כן. אפשר לקרוא לזה ככה. עכשיו, שואל פה רבי יהודה, טוב, זה שלמדנו בפני רבי שמעון, שהוא יהיה פרא אדם, הוא הסביר לנו באותיות הקודמות מה משמעות פרא אדם. אמרנו, באים, וכן, לא, אין לו יותר מזה. אבל לפסוק הזה גם יש סוף, וכתוב, בסוף הפסוק, ועל פני חב, ועל פני כל אחיו ישכון, מה משמעות הסוף של הפסוק? את הראשית שמענו, אבל מה הסוף? כן, זהו, ממה זה על פני... אז בואו נקרא את... מה זה על כל פני אחיו ישכון? אז בואו נקרא את אות תפיוד למעלה של הזוהר. אמר לה, לא שמענה, לא שמענו ולא אימה. דהו לפנה, הוא שלמדנו כתיב, וזאת התורה אשר שם מושי. אשר שם משה, אתה יכול לומר, דלה שם משה, אי אתה יכול לומר. עוד תפיוד הצונה, אמר לו, לא שמעתי ולא אומר. זאת אומרת, אומר לו החבר שהולך איתו, אני לא שמעתי מה פירוש סוף הפסוק, ולכן אינני אומר. זאת אומרת, מה שלא קיבלתי מרבותיי, אני לא אומר. אני לא אגיד. כי למדנו, וזאת התורה אשר שם משה. אשר שם משה, אתה יכול לומר. שלא שם משה, דהיינו שלא שמע מרבו, אין אתה יכול לומר. זאת אומרת, אתה לא יכול לומר סברה אנושית, משהו שלא שמעת. זה עניין נכון. שקבלה, כן? קבלה הזאת, שרשרת הקבלה. ברור? כן. עוד תף יוד א' הזוהר. פתח רבי יהודה ואמר, כי הוא חייך ואורך ימיך. פסוק. מאין, סליחה, מן דזכי באורייתא, ולה התפרה שמינה, זכי יתרן חיים. בוא ניקח את הארמית. מן דזכי באורייתא, מי שזוכה בתורה, ולא נפרד ממנו, זוכה לפני חיים. אחד באלמא דעת, חיים בעולם הזה, ואחד באלמא דעת. חיים בעולם הבא. תכתיב חייך, טרן. הבא. טרן, הכוונה שניים, כי זה חייך פעם. וכל מן דהתפרש מינה, וכל מי שפורש ממנה מן התורה, כמן דהתפרש מן חיי, כמי שנפרש מן החיים. ומן דהתפרש מן דמתפרש מרבי שמעון, כאילו מתפרש מכל. מאמר חזרה. עוד תף יוד א' הסולם. פתח רבי יהודה ואמר, כי הוא חייך ואורך ימיך. מי שזכה בתורה ולא נפרד ממנה, זוכה לשני חיים. אחד בעולם הזה, ואחד בעולם הבא, שכתוב חייך לשון רבים, שהם שניים, וכל מי שנפרד ממנה, כמו שנפרד מן החיים, מי שנפרד מן רבי שמעון, כאילו נפרד מכל. למה הוא כותב מכל? כי רבי שמעון הוא מספירת יסוד, והיסוד נקרא קוף. הוא כולל את הקוף. את כל הספירות שמעליו, כדי להשפיע אותם לבחור.